Habibi, come to Israel. Shalom Aleichem, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח חול ואור. ואל תעזור. יושב לו אי שם במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן רוב שמחה לילדים, הוא העושה משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו.